ראיתי את הסרט פחד אלוהים, והסיבה היחידה שראיתי את הסרט הזה מלכתחילה הייתה רק בגלל שההתחלה של הטריילר קצת הזכירה לי את The Human Centipede, ואז כשראיתי שזה של A24 חשבתי שאולי קיבלנו את הסרט שאני הכי רוצה שיצא אי פעם, שזה רימייק של The Human Centipede שמבוים על ידי דניאלס. אבל לא רק שזה לא היה זה, הדבר היחיד שהוא מזכיר בסרט הזה The Human Centipede זה ששני הסרטים האלה גרועים, וזהו, פה הדמיון נגמר. ואולי קצת בקולור גריידינג באמת יש סיכוי שהם לקחו השראה מ-The Human Centipede. וואו, זה רק הסרטון הרביעי שלי וזאת הפעם השלישית בערך שדיברתי על The Human Centipede בערוץ הזה. בכל מקרה, זה היה סרט מאפן. אני חושב שהבעיה הכי גדולה בסרט הזה זאת הכתיבה שלו, הוא לא כתוב טוב. רוב הסרט זה פשוט אינפו דאמפ של התסריט. הרגשתי כאילו אני צופה בדברים שלמדתי היום. פורטנייט! לאורך כל הסרט, כל הדמויות סתם זרקו פרטי טריוויה רנדומליים. הרגשתי כאילו דורון פישלר כתב את הסרט הזה. אני לא יודע אם זה בגלל שזה סוג הדברים שאני מתעניין בהם, אבל רוב פרטי הטריוויה לא היו חדשים או מעניינים, הם פשוט היו דברים שידעתי. כל מיני, אתם יודעים שאת מונופול יצרה אישה והעתיקו ממנה את זה? כן, אני יודע את כל הדברים האלה. התסריט הזה לא כתוב טוב בכלל. הוא לא כתוב כאילו יש כמה דמויות שונות שמנהלות ביניהם אינטראקציה. לא, משום מה כל הדמויות יודעות את כל פרטי הטריוויה האלה בנושאים מאוד מאוד ספציפיים, וכולם פשוט סתם אומרים את זה. וזה לא כמו אני חושבת לגמור עם זה, ששם לתסריט יש תירוץ, כי בעצם כל הדמויות משרתות חלק אחר של מונולוג פנימי של אותו בן אדם. זה סתם כאילו מי שכתב את התסריט הזה רוצה להשוויץ בזה שהוא נכנס לערך ויקיפדיה של השיר קריפ וגילה שרדיו תבעו את לאנה דל ריי על זה שהיא העתיקה את השיר הזה. כולם יודעים את זה. לא צריך לכתוב סרט שלם רק כדי להראות שאתה יכול לעשות את הגוגל הזה. אף אחד לא צריך לראות את הסרט הזה. תקראו את הספר יש אלוהים של ריצ'רד דוקינס ותקבלו בדיוק את אותו המידע. וזה אפילו לא שהסרט מפזר את כל פרטי המידע האלה כדי להעביר איזושהי נקודה מסוימת. זה די מרגיש שהסרט מעביר את כל הדברים האלה רק כדי שמי שכתב אותו ימצוץ את עצמו ויגיד שהוא יודע את כל הדברים האלה. מה שגורם לסיטואציה מאוד מאוד מבלבלת שהסרט הזה מרגיש כאילו הוא לא מנסה להגיד כלום. אני אפילו לא הבנתי אם הסרט הזה תומך באתאיזם או בדת. כי כן, מצד אחד הרשע הוא חשמולטור שמנצח את כל הדתיים עם עובדות והיגיון, אבל מצד שני הוא עדיין הרשע, והדתייה בסוף שורדת את הסרט ואומרת שכל מה שהוא אמר זה חרטא. אז למה לכל אורך הסרט רק מעביר את הנקודה שלו ולא מעביר בשום שלב את הנקודה של המורמונים? לא יודע, זה מאוד מבלבל. ואם כבר מדברים על כמה שהרע של הסרט חשמולטור, מה הקטע שלו לכלוא כל כך הרבה בנות רק בשביל להוכיח להן שאין אלוהים? כאילו, אף אחד לא רואה את זה אחר כך, הוא לא מצלם אותם, הוא לא עושה כלום. אוקיי, הוכחת לשתי מורמוניות שאין אלוהים בגלל ששיקרת להם עם ניסוי מזויף, מה עכשיו? מה יוצא לך מזה? אתה עושה את זה בשביל הקהל? אתה יודע שיש קהל? זה שבירת קיר רביעי? יש בסרט הזה משום מה עלילת משנה על זה שבחור אחר מהכנסייה בא לחפש את הבנות, אבל אז הוא ממש מגיע לאיפה שהן נמצאות ופשוט הולך ולא קורא עם זה כלום אחר כך, ככה שכל העלילה הזאת סתם מבזבזת מלא זמן. והם עשו את כל זה רק כדי שיהיה בסוף מונטאז' פלוט טוויסט כמו במסור שיסביר למה הקטע הזה הוא לא חור בעלילה, למרות שלא היה צריך לעשות את כל זה מלכתחילה, כי פשוט היה אפשר לזרוק את כל העלילה הזאת מהחלון וכלום לא היה משתנה. אם כבר מדברים על המסור, אני מרגיש כאילו שיקרו לי בשביל לראות את הסרט הזה. אני מרגיש כאילו המון מהטריילר לא מעביר את חוויית הצפייה האמיתית שהסרט הזה מביא. כאילו כשרואים את הטריילר אחרי שמבינים שזה לא הולך להיות רימיק של The Human Centipede, אז עדיין אפשר לחשוב שזה הולך להיות סרט מגניב סטייל המסור שילמד אותך את הפרספקטיבה של התסריט על דת. אבל את האמת שזה לא ממש סטייל המסור, אין ממש escape room מגניב עם חידות מעניינות, זה יותר כל הסרט דיאלוגים שהם סתם פרטי טריוויה כמו שכבר אמרתי. אני פשוט מרגיש כאילו הטריילר שיקר לי כדי לראות את הסרט הזה. אני לא אוהב כשסרטים עושים את זה. ואם כבר מדברים על המרקטינג, אז כן, המרקטינג הבינלאומי של הסרט הזה פשוט שיקר, אבל המרקטינג הישראלי היה פשוט קרינג'. מילא התרגום הממש גרוע לסרט פחד אלוהים, אבל למה לעזאזל כתוב על הפוסטר מי שמאמין לא מפחד? מה? אם מדברים על הפוסטר, יש לסרט הזה פוסטר נוראי, נראה כאילו עשו אותו ב-AI. אני לא יודע למה, הוא נראה לי כאילו עשו אותו ב-AI, יש סיכוי שלא, הוא נראה לי שכן. אין לי ממש מה לדבר על שתי הדמויות של המורמוניות, הן די היו סתם, הן שוב אותה דמות כמו כל הדמויות בסרט, הן רק מעבירות פרטי טריוויה אקראיים. המשחק של כולם היה די סבבה, זה הדבר היחיד הטוב שאני יכול להגיד על הסרט הזה. הצילום היה מאוד מוזר, יש המון קלוזאפים בסרט, אבל משום מה הם מרגישים כאילו צילמו את הסרט לא בקלוזאפ, ואז מתחו את השוט בעריכה. אני לא יודע אם זה האיכות של הקולנוע שצפיתי בו, אבל אני הולך לשם די הרבה ובאף סרט אחר לא ראיתי את זה קורה, אז אני כן מאשים את הסרט הזה. וזהו, אני די חושב שזה כל מה שיש לי להגיד על הסרט הזה. הוא סרט גרוע, גם ככה אף אחד לא הולך לראות אותו אף פעם. אני נותן לו 3/10, אולי קרוב יותר ל2/10, ביי.